dark world. אז נספר לך מה זה זוכרות. זוכרות זה עמותה ששמה לה מטרה לספר את הנכבה הפלסטינית לציבור הישראלי בעיקר, לקדם את המודעות של הציבור לסיפור של הנכבה, לדרוש הכרה של הציבור הישראלי על החלק שלו בעוולות של הנכבה הפלסטינית, לקחת אחריות, להכיר בזכות השיבה ולקרוא לפתרון שמתבסס על שיבת הפליטים הפלסטינים וחיים שוויוניים לכל התושבים והאזרחים בארץ הזאת. אוקיי, מאיפה אתה במקור? אני מכפר שנקרא משרפי, כ-20 דקות מנצרת. אוקיי. ואתה גם, אתה פליט כאילו פנימית? אני פורמלית אני לא פליט. אוקיי. אני גר בכפר שלי קיים וההורים שלי נשארו בכפר. בסדר. הכפר שלי הותקף ב-48, okay. אבל לא נכבש סופית. כוחות ההגנה שכבשו את הכפר נסוגו ממנו, והתושבים חזרו לאחר שבועיים בערך, ישנו זה שבועיים בין מטעי הזיתים וליד הכפר, ואחרי שבועיים חזרו, ואנשי ההגנה לא היו בכפר, אז הם נשארו שם. אוקיי, הבנתי. אוקיי, וזוכרות, מי הקים את זה? זוכרות. הבנתי שזה הוקם על ידי יהודים, נכון? השאלה שלי זה, למה יהודים ולא פלסטינאים? כן. ההקמה של הארגון נבעה מרעיונות ועבודה של פעילים יהודים שהבינו סוף סוף שהשורש של הסכסוך הישראלי פלסטיני הוא ב-48 ולא ב-67, בזמן שרוב הפעילים השמאלנים הישראלים התייחסו לסכסוך כביכול בין מדינת ישראל לבין הפלסטינים שהתחיל בכיבוש מה שנקרא השטחים, הגדה המערבית ועזה ב-67. הפעילים האלה הבינו שזה לא נכון, והבינו למה בעצם אנחנו לא מצליחים להגיע לפתרון, כי אנחנו לא מדברים על הסכסוך האמיתי, והסכסוך האמיתי הוא ב-48. Okay. ולכן הם הקימו את הארגון כדי לפעול ולקדם את ההכרה סביב מה קרה ב-48 ולא רק ב-67. אוקיי, אבל יש כרגע, כמה פליטים? 4 מיליון? כ-7 מיליון. כמה? כמעט 7 מיליון. 7 מיליון. שהם כאילו הגבולות של ישראל של 67. כן, רובם מגבולות 48, גבולות של מדינת ישראל. אז נגיד שרק שליש רוצים לחזור, שליש מזה. אתה חושב שזה באמת הגיוני ש מה זה שליש מזה? 2.5 מיליון אנשים יבואו, כאילו שגדלו בלבנון שלוש דורות, או עיראק, או לא משנה מאיפה, שהם יבואו לחיות פה? מה זה הגיוני? לפי ההגיון של מי? הגיוני כי זה הזכות שלהם. לא רק 2.5, 7 מיליון הגיוני שיחזרו כי זאת הזכות שלהם, נקודה. האם זה הגיוני שיהודים יבקשו לחזור לכאן אחרי 2,000 שנה? אתה חושב שזה, טוב, לא הגיוני, אבל כדאי. כאילו זה... גם לפלסטינים כדאי. לא, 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 אם זה כדאי, נגיד 7 מיליון יבואו לכאן, אם 7 מיליון, אתה חושב ש... אוקיי. אנחנו לא בשוק, מה זה כדאי? כדאי מבחינת מה? נגיד שאני אומר שאני אשים 20 אנשים בתוך דירה, לא כדאי, כי זה לא, כאילו... אם זה שלהם, זה שלהם. מה? אם זה שלהם, הדירה הזאת שלהם, אז זה שלהם. אוקיי, ואתה חושב שזה באמת יביא שלום? רק זה יביא שלום. אתה לא חושב, כאילו, זה הדעה שלי, כבר אני אכניס את הדעה שלי, שאם יש, נגיד, 7 מיליון פלסטינאים ושבעה מיליון, טוב, אנחנו 6 מיליון יהודים, זה לא יהפוך להיות יוגוסלביה, זה לא יהפוך, או לבנון, שאחד, כאילו, זה הופך להיות קונפליקט אחרת. זה יכול להיות, וזה יכול להיות שלא. על פי התפיסה שלי, זה לא יכול להיות, וזה לא חייב להיות כמו שאתה מתאר. אם אנחנו נפעל כדי שבאמת במדינה הזאת יחיו
גם יהודים וגם לא יהודים, גם פלסטינים וגם לא פלסטינים, בצורה שוויונית, וכל אדם שווה לאדם האחר, ולהקים מקום דמוקרטי אמיתי, אז יהיה מקום לכולם, וגם יפתור את הקונפליקט. אבל אתה חושב ש... אבל אתה חושב שאתה מכיר, אתה מכיר הפלסטינים ואתה מכיר את הישראלים, היהודים, סליחה. אתה חושב שהם באמת הם יכולים לפעול בכזה היגיון? אני חושב שאם אנחנו נפעל כדי להקים את המסגרת הזאת שאני מדבר עליה, זה כן יעבוד. יהודים ולא יהודים חיו בארץ הזאת במשך מאות שנים, ולא תמיד היה סכסוך ביניהם. רוב הזמן, הערבים והיהודים, או בעצם האזרחים היהודים והלא יהודים, במרחב הזה בכלל, בפלסטין בפרט, חיו בשלום. אוקיי. לא, והיא כתבה שפונה בדחיפות, נדמה לגלות כי עיריית תל אביב מסייעת להפקת פסטיבל סרטי נקבה אנטי-ציוניים בסינמטק תל אביב. אני מדלג על חלק, ועכשיו כמובן כותבת במכתב הזה את המילה כיבוש במרכאות, את המילה פליטים במרכאות, זאת אומרת אין כיבוש ואין פליטים. אז אני כתבתי את המילה חברת כנסת במרכאות, וכבודה במרכאות, אבל היא כותבת שהסינמטק, כיצד תוכלו להרשות לעצמכם להיות נגועים בנגב, בנגף זה? אז אני רואה שלדעתי היא הנגף במקרה הזה, וכשאנו נותנים במה לקולות שנאה שכאלו, המנסים לחרב אותנו מבית, אין פלא שמגיעים קולות כאלו מבחוץ, ומנסים להרער את יסודות קיומה של מדינת ישראל, מדינה יהודית ודמוקרטית. לכל צ'אט שאנו עושים בנידון ישנה השלכה רבת משמעות על תפיסת העולם, את המדינה הציונית לטוב ולרע. אני פונה לכם בבקשה דחופה לבטל לאלתר את פסטיבל סרטי הנגבה ושיבת הפליטים בסינמטק בתל אביב, הצפוי לערך מחר ומחרתיים, ולזכור מה זכותנו על ארץ זו, מה צביונה של מדינתנו ומה תפקידנו כמגנים על אופייה של מדינתנו. זאת חברת הכנסת איילת שקד. מאיזה מפלגה? מהבית היהודי, חברה של הכיסוי החילוני אולי של נפתלי בנט, כן. זהו, אז אני מתכוונות. כמובן שהיא קיבלה תשובה ראויה. אז אתה תקרא את זה שם? אני אקרא אולי חלקים נבחרים עם תשובות הערות שלי. לא החלטתי. אוקיי. זאת אומרת, אני באמת דוגל בנושא של חופש ביטוי, ואני מוכן לקבל את ההערות שלה ולהמשיך לעשות מה שאני חושב שצריך לעשות. זה בהחלט לא צריך לסתום לפתק. זה רק מגלה בדיוק מי. סרט של זוכות, בעולם הארבע, כמה כרטיסים נשארו? זהו, שממש נכנסתי. עוד 20. וכמה, מה המכילה של ה... איזה אולם ארבע? לא, כמה אנשים יש בתוך האולם? 173 כיסאות. אז יש 150 אנשים בערך. אתה יודע שפה בסינמטק, הסוף שבוע הזה, יש כנס של זכות השיבה לפלסטינאים. אז רציתי לדעות של אנשים. אז מה אתה חושב על זה? שיש כנס של זכות השיבה לפלסטינאים מ-48? אני חושב, דעתי האישית. כן, דעתך האישית. שלא צריך לתת להם זכות שיבה. אוקיי. ואלף למה? אלף למה? למה? זה יותר מדי זמן עכשיו שנתחיל להסביר. אוקיי, בסדר. ומה דעתך על הכנס בכלל? בסדר, אני גם נראות. אין לי שום דבר נגד זה. השאלה זה ספציפה, יש עכשיו כנס פה ממול שמתחיל עוד מעט על זכות השיבה לפלסטינאים. זכות השיבה לפלסטינאים? יש להם אלה מ-48 שברחו, זרקו, שהם יבואו לגור בישראל. מה דעתכם? אנחנו באים מהצפון, אז אנחנו לא... לא, לא, בסדר, בסדר. אבל למה לא? א', אז המדינת היהודים. צריכים להיות פה יהודים. מדינת היהודים אמרת? כן. ומה דעתכם על הכנס ככה? לא יודע בדיוק מה קורה פה עם הכנס, כי אני מנהריה, אבל... זה פסטיבל סרטים, אני מניח, אני לא... אני לא יודע בדיוק מה הולך שם עם הסרטים האלה. אני מאמינה שלא צריך לתת לזה יד, זה הכל. למה? למה? כי אני חושב שזה מתנשכת לנו, ואם אנחנו נותן לזה יד, אז זה לא, היא לא תהיה. פשוט לא תהיה.
מדינת ישראל. הם גם אוהבים מאוד להשתלט, כל דבר אצלהם בגדול. דוגמה קטנה, אתה הולך לים, הם שמים את המוזיקה בפול ווליום בים, לא אכפת להם מי איתך, מי לא. יהודים לא עושים דברים כאלה, והערבים הם מאוד קולניים, ולא אכפת להם מאף אחד שלידיהם. וזה גם דברים שמפריעים וגורמים לכל התגובות האלה. יש כרגע פה בסינמטק כנס או סרטים על זכות השיבה לפלסטינאים. אז השאלה זה מה דעתך? מה דעתך? וגם דעתך? לא, אני לא מעוניית לענות על זה. לא? למה? כי אני רדיקלית ו... נו, תגידי, נו. לא. טוב. אבל תודה. ביי.